לא, אתם לא מבינות איזה ריב היה לי עם ירון. אני חייבת לספר. אתמול, בשבת, רצינו לצאת מהבית, כדי שהילדים לא ישגעו אותנו ונרצה לקפוץ מהחלון. אז כאילו אמרתי, סבבה, בוא נצא מהבית. השעה הייתה 9. אמרתי, סבבה, תן לי להתארגן. 10:30 אנחנו בחוץ. אומר לי, מה 10:30? אמרתי לו, שעה עכשיו 9. בחישוב מהיר, מקלחת, טיפור, ז'ונגלר, אקססוריז, ביגוד, ביסום, טלטלאז', 1:30. מה? מה לא? מה הוא אומר לי? תבואי ככה. מה זה? תבואי ככה? ראית איך אני נראית? קמתי אחרי לילה שלא ישנתי, כי אחת מהילדות משתעלת, כמו איזה טרקטור שלא מניע, אז כל שעתיים היא משתעלת, הולכת להקיא ואני קמה אליה. קמתי עם עיניים ככה בחוץ, עיניים של תאה, של שימי תבורי בחוץ. כולי נראית גמורה, פנים אפורות, אפילו השיער שלי היה נפול כזה מרוב הדיכאון. אתה רוצה שאני אצא ככה לרחוב? איפה הפסון? איפה השם של מרנושקה? איפה, אם מישהו יזהה אותי? מה הוא אומר לי? מאמי, אל תגזימי, את לא סלב. אני לא סלב? אתה שומע את עצמך? ברור שאני סלב. מקומי, בסדר, אבל סלב? איך אתה מעיז? מי שמחה? אני שואלת. אז אני הרגשתי צורך, זאת אומרת, יש לי כזה דבר שאם אנחנו לא רבים יותר מ3 ימים, נהיה לי גירודים בגוף. אני כאילו מרגישה שצריך לטבל את המערכת יחסים. לדעתי קשר בריא זה קשר מלא בריבים. אז באמת שמתי לב שעברו 3 ימים או 4 ימים, ולא רבנו. אמרתי, מרן, יאללה, הגיע הזמן לתת בראש. ונכנסתי בו, אמרתי לו, מי שמחה? מה אתה מבין באיפור? מה אתה זה? מה גברים מבינים באיפור? חוץ מאם הם מתאפרים בעצמם, או מאפרים, או אוכצות שאוהבות להתאפר, או מלכות דרג. מה לך ולזה? מה אתה מבין בזה בכלל? ולמה נראה לך שאני אצא ככה מהבית? שאנשים יגידו, הנה, תראו אותה, פח! היא מעלה סרטונים שנראית גורג'ס, אבל במציאות היא נראית כמו סמרטוט, סמרטטת. ככה הסתכלו עליי אנשים. ומה, כאילו, ומה? אז מה הוא אומר לי? אבל אנחנו הולכים פה לגן שעשועים, מה יש לראות? בכלל נשרף לי אפס. בשביל הגן שעשועים אתה רוצה שאני אתארגן 1.5 שעות? לא. אם אני מתארגן 1.5 שעות, אנחנו הולכים למקום שווה. דרום אדום, צפון מושלג, משהו כאילו, משהו שיהיה שווה לי את ההשקעה הזו, קיבינימט. מה נראה לך? מי שמחה? אני מה זה התעצבנתי? עכשיו, מה יפה? אצל ירון, מה שיפה זה שהוא מבין שהוא התחתן עם פסיכית. הוא לא, כאילו, לא חי באשליה. הוא מבין שהעניין צריך להיות מטופל, כנראה בכדורים, אבל מכיוון שלא, אז הוא חי עם זה בשלום. ואני מבינה שהתחתנתי עם מישהו שמבין שהתחתן עם שוגעת. עכשיו, בקיצור, לאן אני לוקחת את זה? גברים לא מבינים באיפור. גברים מסוימים, בסדר, יש גברים שכן. אבל החשיבות הזאת של לצאת מהבית, להיראות גורג'ס, ולהרגיש טוב עם עצמי, ולא לצאת מהבית ולהיראות כמו איזה אחת שבאמת החיים לא חיכו אליה, אז יש גבול. אז זהו. אז אני אומרת, גברים יקרים, תישארו בפינה שלכם, חמודים, בסדר? תישארו בפינה שלכם. אני לא מתערבת לך בתיקוני רכב, מחשב וכו', נכון? אני יודעת להיות יפה ולהגיד ככה. כן, מאמי יופי, מאמי כל הכבוד, מאמי אחלה, מאמי יופי, נשמה, כל הכבוד, אחלה, מקסים. אז אתה תדע לעמוד מהצד ולהגיד, טוב אשתי, כן אשתי, אמן אשתי, תבורכי אשתי, מה שתגידי אשתי, מה קשה בזה? אני לא מבינה. אז זהו, אז שיתחיל לנו שבוע נטול ריבים. אני פשוט הייתי חייבת להקליט את זה, כי ריבים עושים לי קמטים, ולא בא לי להתחיל את השבוע מקומטת. אז זהו, לאבא, גברים, שעה, בסדר? אם האישה אומרת שזה ייקח לה גם 4 שעות, שב בצד, תשתה קפה, תצפה, תעשה מרתון ב-VOD של משהו, ושעה, תן לה להתארגן, בסדר? היא צריכה את זה, היא צריכה את זה לבפנים, שלא יסתכלו ויגידו, איזה אישה פח יש לך. אתה מבין? יופי. אנחנו מבינים אחד את השני, יכול אותו עמוד? יופי. ביי, שבוע טוב.